באבא, שהוא אוהב אותנו תמיד בלי גבול, יש לו רצון תמידי להשפיע עלינו כל טוב. בשמונה עשרה יש לנו דבר ראשון, שהשם מביא גואל למען שמו באהבה. זאת אומרת, שהשם אוהב אותנו. כל הזמן השם רוצה להשפיע עלינו. אז אדם צריך לזכור את זה בתחילת השמונה עשרה. זה הברכה הראשונה. אתה עכשיו בא לבקש, השם רוצה, מה אתה רוצה, תקבל. אתה בא לבקש ממישהו, שמה שאתה רוצה, הוא רק רוצה לתת לך, רק מחכה שתבוא לבקש. זה, ממי אתה בא לבקש? ממי? מהאבא שבשמיים, שהוא אוהב אותך, אהבה אינסופית, הוא רק רוצה לתת לך. זה מה, הוא רק מחכה. הוא לא יכול לתת לך אם אתה לא תבקש. מילים של התפילה, הם הכלים לקבל בהם את השפע. אז הוא לא יכול לתת לך אם אתה לא מביא כלים. יש לו שפע לתת לך, אתה בא בלי כלים, אי אפשר למלא לך. אתה בא עם כלים, מלא לך אותם.